Welcome to the grave at Zion of Rabbi Shimon Bar Yochai. Here in the entrance you have also the grave of Rabbi Yitzchak. We're going into the Zion right now. Right here, this is the Zion of Rabbi Yitzchak. Tana Rabbi Yitzchak. Sitting here in the Tzion of Rabbi Shimon Bar Yochai, and I'm going to read a little bit from the Zohar. We took the Idra Zuta. The Idra Zuta. And I'm going to read a little bit from that. Tana. Ve'ahu yoma dirbi Shimon ba'a le'istalka min alma ve'hava misader miloy. התכנשו חבריה לבי רבי שמעון, והבו קמי, רבי אלעזר ברב ורבי אבא ושאר חבריה, והבה מליה בטה, זקיף עינוי רבי שמעון, וחמה דיתמלא בביתה, בחר רבי שמעון ואמר, וזימנה אחרה, כד הווי בבי מראה, הווה רבי פנחס בן יאיר קמי, ועד דברירנה, דוכתי עורכו לי על השתה וחד תבנה אסחר אסה מקמי ומעל מין לה יצפק ולה הווה על ברנש אלא ברשותה והשתה חמנה דהתפסק והתמלא ביה עד דהבור יתווה פתח עינוי רבי שמעון וחמה מה דחמה ואסחר אסה בביתה נפקו כולהון ואשתראו. רבי אלעזר ברי ורבי אבא ושאר חבריה יתגו אבריי. אמר רבי שמעון לרבי אלעזר ברי פוק חזי אי הקה רבי יצחק דנה מערבנה עליה אם עליה דיסדר מילוי ויטיב לגבי זכאה חולקנה חולקה. Okay. קם רבי שמעון וחייך וחדה. This is the grave of רבי אלעזר, the son of רבי שמעון בר יוחאי. And he's buried right here, next to the tomb of רבי שמעון. Right over here.